שלום חברים, כאן גיא, a.k.a. גיזר, וברוכים הבאים או ברוכים השבים, ואנחנו בסרטון הסבר על Red Dead Online. כשהתחלתי את הסדרה ישר רצתי למדריכים יותר עמוקים הקשורים לכסף וזהב והרולים השונים באונליין, ועם הזמן הגיעו לי שאלות הרבה יותר פשוטות כמו מה בכלל עושים באונליין. הסרטון הזה הוא בשבילכם האנשים שרק הצטרפו אל האונליין ומה בכלל עושים בו. לפני שאנחנו מתחילים, ואם זה לא הפעם הראשונה שלכם כאן, לחצו על הסאב, תפעילו את הפעמון ותלחצו על הלייק. כל אלה מבטיחים לכם שתקבלו את התוכן שלי איכשהו עולה, וזה מאוד מאוד חשוב לי ומדרבן אותי לעשות עוד תוכן דומה. לכל שאלה, בקשה, הערה, אתם מוזמנים לכתוב לי בתגובות ואני משתדל לעבור על הכל וגם לענות לכם, אם זה בהודעה או אם זה בסרטון. אני רוצה להזכיר לכם שחוץ מסרטונים שמופיעים כאן, אני גם משדר בטוויץ' בסופי השבוע, תחת אותו שם, גיזר 5528, ואני אוסיף לכם לינק למטה, תבואו ותראו. חוץ מזה, מצרף לכם את כל הלינקים לרשתות שלי, ואתם מוזמנים לעקוב אחריי או ליצור איתי קשר בכל עניין. אז מה זה בכלל Red Dead Online? למי שלא שחק בסטורי או במשחק בכלל לפני זה, Red Dead הוא סיפור המתרחש ב-1899, ממש עם תחילת המערב הפרוע. במידה ותשחקו בסטורי, אתם תשחקו בתור ארתור מורגן שהוא חבר כנופיית פורעי חוק שהסתבכו באחת מן העסקאות שלהם והחוק רודף אחריהם. זה הרקע פחות או יותר ונשאיר את זה כאן כדי לא לעשות ספוילר למשחק. בהחלט מדובר במשחק וסטורי-ליין שהוא פאר היצירה עם מעל 25 פרסים עולמיים. דיסקליימר קטן, אני לא סיימתי את הסטורי, האונליין מבחינתי הרבה יותר מעניין בגלל סגנון המשחק שאותו אני יותר אוהב, אבל אני בהחלט מגניב פה ושם כמה שעות בסטורי ליין ומתקדם. אבל אנחנו כאן נדבר על האונליין, זוכרים? בעיירות המערב, בשטחים הפתוחים, במדבר, ביער, בביצה או בעיר הגדולה, Red Dead מתפארת בגרפיקה וטבע מדהים ביופיו, וכמו בסטורי, כך גם באונליין. במשחק האונליין אתם משחקים את עצמכם בעצם, אתם מייצרים דמות, נותנים לה שם, ונכנסים אל המערב הפרוע כדי לשרוד, להקים עסקים ולהרוויח כסף וזהב. איך עושים את זה? בתחילת האונליין המשחק מכניס אתכם לסיפור מעשה כדי לתת לכם איזשהו רקע לדמות שלכם. ממש בתחילת המשחק אתה נדרש לעשות כמה משימות, אבל הן באמת שוליות והן ממש לא עיקר המשחק. השלב הזה של הסטורי ליין ייתן לכם טיפה יותר על הרקע שלכם כשחקן, וגם יסביר לכם טיפה את המכניקה של המשחק במידה ולא שחקתם את הסטורי. עיקרו של האונליין הוא ללא סיפור, משהו שלא תמיד מתאים להרבה אנשים. זה open world, אתם מחליטים באיזה קצב אתם עושים ומה אתם עושים. אתם מתחילים כשיש לכם מחנה בסיסי, סוס שהשגתם ועוזר, קריפ, שבמעלה הדרך תראו ותדברו איתו לא מעט. אתם נתקלים בהזדמנויות לפתוח עסקים, אם זה סוחר, יצרן מונשיין, צייד ראשים, באונטי הנטר, חוקר טבע ועוד. עיסוקים האלה נקראים רולס, הרולים, המקצועות, וכל אחד מהם יש סרטון ספציפי בערוץ שלי, אז אחרי שאתם מסיימים לראות את הסרטון הזה, אתם מוזמנים לראות את כל הערוץ שלי וללמוד על כל המקצועות בצורה הרבה יותר פרטנית שמסבירה ממש איך כל אחד מהם עובד. הרולים מאפשרים לכם יצירת כסף וזהב, אותו אתם יכולים לבזבז על לקנות לבוש ורובים וסוסים חזקים ומהירים, להגדיר ולשפט את המחנה שלכם או את העסקים שלכם ובכך לעשות עוד יותר כסף. יש לנו שלוש מטבעות במשחק, שזה הדולר, אותו אתם מרוויחים בעסקים ופעולות שונות שאתם מוצאים במשחק, זהב, אותו ניתן להשיג דרך משימות באונטי, משימות יומיות ומשימות רנדומליות, וטוקנים, שזה מטבעות כחולים כאלה, אותם ניתן להשיג ככל שאתם מתקדמים ברמה וברולים שלכם, ואיתם קונים עוד ועוד שיפורים לדמויות ולסוסים. בכל יום יש לכם משימות יומיות, אותם אתם רואים תחת התפריט בדיילי, כל משימה תיתן לכם כמות זהב, השלמת כל משימה תעניק לכם בונוס ורצף יומי של השלמת משימות, כלומר אם תחזרו ותעשו כל פעם עוד משימה ועוד משימה ברצף, אז יש בונוס נוסף. יש לי סרטון בנושא זהב ספציפית שמראה את הפוטנציאל האדיר להביא זהב דרך משימות יומיות, והם באמת לדעתי השיטה המהירה ביותר לעשות אותם. יש לנו את ה-Outlaw Pass, שזה בעצם הבטל פאס כמו שהוא מוכר במשחקים נוספים. את ה-Outlaw Pass אתם משיגים בעזרת זהב, אותו אתם רוכשים בכסף אמיתי או בעזרת זהב שהרווחתם במשימות יומיות, ככה לפחות אני עשיתי. אחד היתרונות הגדולים של הבטל פאס הוא במידה ותשלימו אותו, תקבלו את כל הזהב שהשקעתם בו חזרה, וכמובן ייפתחו לכם אפשרויות להמון ציוד ושיפורים שניתן לקבל רק דרך אותו בטל פאס. את ההתקדמות בבטל פאס וכן את ההתקדמות במקצועות השונים אתם רואים בתפריט תחת פרוגרס, שם מופיע לכם באיזה רמה אתם נמצאים, מה מרוויחים בכל רמה, וכן יתאפשר לכם לבזבז את הצ'יפים הכחולים האלה על הציוד שמעניין אתכם. חוץ מהרולים והמשימות היומיות,
יש גם הרבה משימות רנדומליות שאתם יכולים להיקלע אליהם. אדם שמבקש עזרה, מפות תוצר שיחולקו לכם במידה ותבצעו התקדמות ברולים או משימות מסוימות. שומרי חוק איתם תלחמו כדי לשבר את מחיר המונשיין שלכם. כנופיות ושודדים בדרך, חיות נדירות שתצטרכו למצוא ולצוד ועוד המון המון תוכן שמגיע אלינו עם כל עדכון. אפשרות מגניבה נוספת שנמצאת במשחק הוא שאתם יכולים לייצר כנופייה, פוסי, משלכם ולהשלים משימות יחד, דבר מאוד מומלץ. אתם מייצרים כסף ביחד ומשפרים את המחנה וזה גם כיף מאוד לדבר תוך כדי המשימות בזמן הרכיבה במרחבים האינסופיים של המשחק. כל אחד יכול לייצר לעצמו את הקוסטומיזציה שהוא רוצה, לקנות בגדים שונים, לשפר שוסים, לקנות רובים שהוא אוהב ולשפר גם את הנראות ואת היכולת שלו. וזה בדיוק מה שמשך אותי אל האונליין. אתם מייצרים את הסיפור שלכם, זה באמת סגנון שאותי אישית יותר מושך. באיזשהו שלב לאונליין יש גם איזשהו אופי של גריינדי, אבל כל פעם שעולים רמה או מצליחים לקנות את הסוס או הנשק היקר שרציתם כבר הרבה זמן, זה סיפוק ענק. ובאמת יש דרך לעשות הרבה כסף וזהב בלי להשקיע שקל נוסף במיקרו טרנזקשן, שזה באמת נפלא בעיניי. ואם כבר אונליין, אז איך אפשר בלי PvP? Red Dead מציעה מגוון רחב של משחקי PvP ו-PvE עם שחקני אונליין נוספים. אני חושב שברוב משחקי ה-PvP החוויה לא מדהימה, בכל זאת לא מדובר במשחק עם מכניקה של Call of Duty, אבל בהחלט יכולה לספק אחלה של זמן משחק וגם לא מעט כסף וזהב במידה ומנצחים. חוויית ה-PvE עם שחקני אונליין נגד אויבים היא קצת יותר טובה וגם בה יש הזדמנות לזכות בכסף וזהב ותמורות נוספות. אל כל אלו תגיעו דרך תפריט האונליין או דרך התראות שקופצות על אירועים שתצטרכו להצטרף אליהם. אירועים אלה הם זמניים ומופיעים בצורה רנדומלית כל כמה זמן. עולם האונליין זכה להזנחה גדולה מצד המפתחים בעבר, אך בשנה האחרונה אנחנו רואים המון עדכונים, מקצועות חדשים, אירועים לאור חגים כמו הלווין האחרון שהיה, ועונה 6 שממש עכשיו מתחילה ומביאה איתה המון דברים מעניינים. אני כמובן ממליץ לכם אחרי הסרטון הזה לראות את כל המדריכים שלי שיעזרו לכם בתחילת הדרך, וכל שאלה שיש לכם אתם מוזמנים לכתוב לי בתגובות ואני מבטיח לענות לכם. זהו, עד כאן להיום, מקווה שהמדריך היה ברור ובאמת יגרום לכם להבין עד כמה מדהים המשחק הזה וכמה כדאי לשחק בו. אם הסרטון הזה עזר לכם אז אני יותר מאשמח שתעשו סאב, תפעילו את הפעמון, תעשו לייק כדי לתמוך בי ולקבל תוכן דומה. כמו כן, אשמח אם תשתפו את הסרטון והערוץ במקומות שזה נראה לכם לרלוונטי כדי להגדיל את הקהילה שלנו ושנוכל לעזור לעוד אנשים. אם אתם רוצים גם לדבר איתי בשידור חי ולשאול שאלות, אתם מוזמנים לבוא לשידורים החיים שלי בטוויץ'. זה הכתובת והלינק נמצא באינפו למטה, עם עוד לינקים שימושיים שניתן דרכם לעקוב אחריי ולשמור איתי על קשר. אז תצטרפו לנו למערב הפרוע, תכתבו את הסיפור שלכם ואני מבטיח שאתם לא תצטערו. עד כאן גיא, AKA גיזר. Itrot.